מיד נהיה בהצהרה השם. הדרמה בחג של מאות ישראלים בסרילנקה, משפחות שנאלצו לעזוב מלונות תחת הבטחה כבדה בעקבות התראה ממוקדת על חוליית מחבלים. היום נעצרו 3 חשודים, אבל אזהרת המסע עדיין בתוקף. איתמר מיינימר, שליחנו לסרילנקה, אתה עם הישראלים שנמלטים מהמדינה, איתמר. כן, אמליה, אז מרגע שיצאה ההודעה של המטה לביטחון לאומי, ראינו כאן בעלה של ישראלים שעושים את דרכם מאזורי החופים ואזורי התיירות לכיוון עיר הבירה קולומבו בה אנחנו נמצאים, כדי בראש ובראשונה להשיג כרטיס טיסה יציאה מהמדינה. משימה מאוד לא פשוטה, אנחנו יודעים שיש מעט מאוד טיסות לישראל, הרבה מאוד מהישראלים בוחרים לנסוע ליעדים קרובים, בטוחים יותר, כמו למשל הודו או תאילנד, ובמקביל אנחנו כל הזמן רואים כוחות משטרה, אנשי קומנדו, אנשי מודיעין, סרילנקים שמלווים ישראלים, בין שזה בבתי מלון, שהם מחויבים להודיע אם יש ישראלים ששוהים בהם כדי להבטח את האבטחה, כדי להגביר את האבטחה, וגם רכבים של ישראלים במוניות שנוסעים ממקום למקום מלווים על ידי רכבים ואופנועים של המשטרה המקומית כאן. אז אנחנו רואים בהחלט ברחובות את הכוננות המוגברת הזו. במל"ל מעדכנים ש3 חשודים נעצרו כאן בסרילנקה, אבל אזהרת המסע הגבוהה ביותר נשארה בעינה, וגם ממליצים כמה שאפשר להוריד סממנים שמראים על דת או מוצא של ישראל כמובן. אנחנו נשוב ונדווח ככל שיהיו עוד עדכונים מכאן. כן, איתמר, תודה. ניר דבורי, ונאמר, למרות שנעצרו החשודים, עדיין מבהירים לישראלים שנמצאים שם, האיום עוד קיים. נכון מאוד, וחשוב גם להדגיש את הנושא הזה. האיום הזה עדיין לא הוסר במלואו. יש עצורים, הם נחקרים, יכול להיות שהם יביאו למעצרים נוספים. יש עדיין פעילות שמתבצעת בשטח, והערכה שיש עוד פעילי טרור, ולכן המצוד אחריהם נמשך, בייחוד באזור החופים, באזור הרוג'ם ביי ומקומות נוספים, שיודעים שיש שם ישראלים רבים שמגיעים שם לנפוש, לגלוש, ולכן גם במטה ללוחמה בטרור, גם במוסד, בעצם מדגישים את העניין הזה. יש שם שיתוף פעולה בין המוסד לבין גופי הביטחון המקומיים, כדי לנסות ולסכל את הפיגוע הזה, ואנחנו רואים שהדבר הזה עדיין לא הסתיים. יש מאמצים גדולים מאוד של האיראנים בכל החודשים האחרונים לפגוע בישראלים ברחבי העולם, לחטוף ישראלים אנשי עסקים ברחבי העולם, חלקם גם הוזהרו באחרונה בשל כך, ולכן כל מי שיוצא לחול בתקופה הזו צריך לחשוב ולתכנן לאן הוא רוצה, לבדוק את רמת האזהרות מסע לאותו מקום, ולהיות תמיד במוכנות אחרת נוכח התקופה הזו. כן, כוננות מאוד גבוהה. ניר, תודה. חבר'ה הגיעו לשדה התעופה, אנשים נתקעו באזור שדה התעופה. כן. איך זה משפיע על היום-יום של התיירים הישראלים שנמצאים שם? הרבה מהם, אני מבין, באמת עזבו בעקבות ההמלצה של המל"ל ועלו על טיסה ליעדים קרובים. אני לא יודע כמה עלו על טיסות וכמה הצליחו לברוח מפה, מה שנקרא, אבל המרחקים כאן בין אזורי התיירות השונים הם יחסית עצומים וגדולים. ולכן במרכז העיר למשל, התיירות ממשיכה כרגיל, אף אחד לא ברח משם, אף אחד לא התפנה משם. אבל באזורי החוף, שלשם באמת הייתה התראה קונקרטית ממש, ברמה 4, הרוג'ם ביי, עד כמה שאני יודע, התרוקנה לגמרי כמעט מישראלים, ובכלל מתיירים הערביים הרבה ברחו. אזורי החוף הדרומיים, שזה הצד השני של העיר, פה מערב, הרבה מאוד עלו צפונה לכיוון קולומבו. כמה יצאו מסרילנקה, אני לא יכול להגיד, אין לנו אפשרות לדעת בכלל. אורן, אנחנו לפי מה שאני רואים ושומעים עדיין את האזהרה הזו שקיימת, ולכן ישראלים שצופים וצריכים עזרה, כמובן צריכים לגשת ולפנות למקומות מסודרים כדי שיוכלו לצאת משם בבטחה, ויש לא מעט כאלו. תודה רבה לך שדיברת איתנו, ונאחל לכם ימים שקטים וטובים הרבה יותר. אנחנו רוצים לבוא עכשיו לחקר דיזנגוף בתל אביב, שם יש מיצג יוצא דופן. המטה לביטחון לאומי באזהרה חריפה לישראלים לפני זמן קצר בסרילנקה לצאת מיד מדרום ומערב המדינה. המטה הורה על העלאת איום הטרור עד לרמה 4, עוד נמסר כי בעקבות מידע עדכני על חוליית טרור, על השוהים להצניע סממנים ישראליים ולנקוט באמצעי זהירות.
אזהרה חמורה לישראלים בסרי לנקה. המטה לביטחון לאומי קורא לישראלים להתפנות באופן מיידי מאזור ארוגם ביי בדרום מזרח המדינה ומחופים בדרום ומערב האי מחשש לאיום טרור נגד ישראלים. אזורים אלו הוחמרו לרמת איום 4 ושאר המדינה הוחמרה לרמת איום 3. עוד נקראים ישראלים שלהם טיסה מתוכננת לסרי לנקה לדחות את נסיעתם, אלא אם כן מדובר בנסיעה חיונית.